כל תפילותיי מתחילים שכתף שמאל למרכז מעגל, זה מתחיל בעצם 1-2-3, 1-2-3, מתחילים ברגל ימין, אני מראה. 1-2-3, 1-2-3, סיבוב 2-3, במקום 2-3. בלנס לימין, בלנס לשמאל, ומשוך, משוך. גב למרכז, 1.1, תימנית, תימנית ושמאלה. 1, 2, 3, 4, שמאל ימין, תימנית. חלק הזה נרקד פעמיים, בפעם השנייה יש שינוי קטן, נרקוד את החלק השני, את הפעם השנייה שרוקדים אותו. ברגל ימין, החל ו... 1, 2, 3, 1, 2, 3, סיבוב 2, 3, במקום. בלנס, בלנס, משוך, משוך. נכנסים למרכז, במקום על הקו כמו מקודם, 1.1, תימנית, תימנית, ויוצאים שמאלה החוצה, 1, 2, 3, 4, שמאל ימין, תימנית. החלק השני של הריקוד, נכנסים פנימה. 1, 2, 1, 2, 3, שמאל ימין, תימנית, הידיים עולות וממלא, ואז בלנס לימין ויוצאים שמאלה, 1, 2, 3, ימין 2, 3, תימנית. אוקיי, נעשה את זה שוב, נכנסים פנימה. 1, 2, 1, 2, 3, שמאל ימין תימנית, בלנס ושמאלה, 1, 2, 3, ימין 2, 3, תימנית. פעם שנייה שזה נרקד, עושים קצת משהו שונה, אני מראה. נכנסים 2, 1, 2, 3, ימינה, כן? שמאל, ימין, תימנית. הפעם זה לא רק בלנס ימינה, זה גם שמאלה, זה בלנס, ובלנס, פנייה חדה, 1, 2, 1, 2, 3, שמאל, 2, 1, 2, 3, משקל, משקל, תימנית, ותימנית תוך כדי פנייה למרכז המעגל, וידיים עולות, ימין לפנים, ושוב מתחילים את החלק הזה, את הריקוד מחדש. 1, 2, 3, 1, 2, 3, אפשר מוזיקה. בשפחה חור עשה הפן, פי מולט אילויס, אספונכו אבקש התורו איסי כי גודוי וקודו בוי שעתו ואין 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 מלבדכו בשפחכו עשה הפר פי מולט אילויס אספונכו אבקש התורו איסי כי גודוי וקודו בוי שעתו ואין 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 מלבדכו איי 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 כל תפילוסי ובקושוסי עתו תמלא אספונכו ריבונו של עולם כל תפילותי ובקשותי אתה תמלא אספונכו אבקש ריבונו של עולם חכו אספר פי מולט אילויס אספונכו אבקש התורו איסי כי גודוי וקודוי שעתו ואין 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 מלבדכו איי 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 כל תפילותי ובקשותי אתה אספונכו אבקש ריבונו של עולם
ריבוי נוי שלו אילוי.